אני קורא לכל אחד מבני ישראל, מבנות ישראל, אחי ואחיותיי, כולם. לא משנה באיזה גיל אתה, באיזה גיל את. לא משנה מי אתה ומה אתה. ואתה שמאלני, דיאני, גם אם אתה קורא לעצמך. אם יש לך קוקו עד הרצפה, זה לא מעניין. יש לך קעקועים בכל הגוף, זה לא מעניין. ישראל אתה, נולדת וישראל אתה תישאר. קחו את הכוח הגדול הזה שלנו עכשיו, בואו ננצל אותו עד הסוף. בואו ננצל את הכוח הגדול הזה שניתן לנו, שזה אנחנו בניו של מקום, והתפילה שלנו מגיעה אליו בשנייה. ישראל עם קרובו, עם שיפחו לפניו לבבכם בכל עת. שומע אל אביונים השם. אנחנו עכשיו נרדף, תדעו לכם רבותיי, אלוקים מבקש את נרדף. אז ברוך הוא כועס כעס גדול על שונאי ישראל. אף על פי שאתם תשענו, אבל זה היה נכון. גם הקדוש ברוך הוא נתן רשות למצרים להכות בנו והיכה בהם. זה לא קשור, שני דברים, אני לא אכנס לזה עכשיו. כל אחד מאיתנו צריך לדעת להיות חזק עכשיו. ולהתפלל, ולהתאחד, ולהתלכד, ולהתאחד ולהתאגד סביב התורה. סביב הקדוש ברוך הוא. ישראל, איך כתוב שם? השם סביב לארום מעתה ועד עולם. אנחנו סביב השם והוא סביב לנו. אנחנו מקיפים אותו והוא מקיף אותנו. אנחנו מקיפים את התורה בשמחת תורה והיא מקיפה אותנו. היא שומרת עלינו. אגונה מגנה ועצונה מצווה.